אני הולכת לבנות עכשיו צ'אט-בוט עם קלאוד קוד. אתם מוכנים? טוב, אז אנחנו מתחילים להיכנס גם לפאנל ניהול שלנו, לטרמינל, וגם לקלאוד קוד. ואני שולחת לו פשוט בקשה שיעזור לי ליצור צ'אט-בוט. ואחרי שהוא יוצר לי את הקוד, אני פשוט לוקחת אותו, מדביקה אותו בטרמינל, איפה שהקלאוד קוד שלנו, ומריצה. עכשיו אתם רואים שכבר יש לי את הצ'אט-בוט, אחרי שהרצתי לו את הזה יש לי, אבל הוא מאוד פשוט. אני רוצה לשדרג אותו במלא, אז אני ככה מסתכלת מה אני יכולה לשפר, אני רואה שבאמת הוא לקח את כל, אפילו הכניס את הפרטים של החבילות, כי זה הולך להיות פיצ'ר שהוא ללקוחות פרו בלבד, אז גם חשוב כאילו לציין את זה אם אתם רוצים. אז אחרי זה אני רוצה לפתוח לי את האפשרות, כי אני כאילו עכשיו לא לקוח פרו, אז אני שולחת לו את האימייל שלי, אני אומרת לו, תפתח לי את הגישה לפרו, כדי שאני אוכל לראות את הפיצ'ר הזה בעצם בלייב. אחרי שאני שולחת לו את הבקשה, אני עוד פעם מעדכנת, עושה רפרוש, ורוצה לבדוק שזה עובד, פה זה לא עבד לי, עוד פעם אני מריצה פה כמה דברים, כדי לתקן את התקלה. היה לי בעיה פה, אם בקונסול שלחתי לו את כל הקוד הזה, בעצם הוא פיענח לי את הבעיה, היה לי בעיה ב-API, שזה של הבינה מלאכותית, הרצתי לו את זה, והוא תיקן לי את הבעיה. עכשיו יש לי צ'אט-בוט. עכשיו אני ניגשת לעשות תמונה עם ג'ימיני, אני רוצה לעשות תמונה מגניבה, כלילה כזאת, והכי חשוב לי שהוא יהיה חמוד באמת, שאנשים ירצו ללחוץ עליו. זה בעצם יישב פה איפה שאתם רואים, איפה שהכפתור הזה, ואחרי זה יש לי עוד כמה שיפורים לעשות פה. טוב, אז פה נתתי לג'ימיני את הלוגו שלי אפילו, ועשיתי כמה וריאציות לתמונות חמודות, כי ממש חשוב שהוא יהיה גם תלת מימדי כזה, שהוא יהיה לו נוכחות. אז מצאתי את התמונה, נראה לי זאת התמונה של הצ'אט שלי, ואני ממשיכה לשלב הבא. טוב, אז זה הבוט שלי. שיניתי פה הכל, העברתי אותו לצד השני, כי בצד השני זה הסתיר לי את הניווט. בעצם עשיתי פה צ'אט שהוא יותר ידידותי למשתמש, יש פה גם אופציה לשיחה, הוספתי את ההקלדה שכאילו יהיה חוויית משתמש, שיראו שכאילו הצ'אט בעבודה, שזה ירגיש כמו שיחה אנושית כזאת, וזהו, אני מאוד מרוצה מהתוצאה. טוב, אז אם אהבתם את הסרטון, תלחצו על לייק ותעקבו אחריי לעוד תכנים כאלה.